בבלוג מכיום 18. אז היום בבוקר הייתי אמורה ללכת להשקה, כמו שאמרתי לכם אתמול, ויש לי יום מאוד מאוד לחוץ, בוקר מאוד לחוץ, וביקשתי שהמונית תגיע ב-9:20 בדיוק, ושאני אהיה שם רבע שעה, ואז אני אעוף, כי אני צריכה כבר ב-10 להיות איפשהו, ואני מחכה ומחכה ומחכה ומחכה, והמונית לא באה, ואני מדברת איתם, ואומרים לי, הוא בדרך, הוא בדרך, הוא בדרך, הוא בדרך. חצי שעה חיכיתי עד שאמרתי להם, תקשיבו, אני לא יכולה לעבוד יותר לש... כאילו, אני לא יכולה לעבוד, זהו. אבל קודם כל, קפה, זה חובה. אני עם הקפה, המצלמה קצת עקומה, נכון, אבל לא נורא. נשנשתי פה הוגיה עם הקפה שלי, ולכן אני עוד נהנית מהשיריות של הוגיה בפה. תגידו לי אם אתם אוהבים את מה שעשיתי בשיער היום, כי לאחרונה אני מנסה למצוא, כאילו לעשות פחות טלטלים בייבי ליס ממש, ויותר מראה שכאילו לא עשיתי כלום, שזה קשה, כי אצלי כשלא עושים כלום השיער פשוט נורא נורא חלק, ואז הוא דווקא כן נראה שעשיתי משהו, הוא נראה כאילו עשיתי מחליק, כי השיער שלי באמת חלק. איזה יום מושלם בחוץ, זה המזג אוויר שאני הכי אוהבת, שקר ואפור וכאילו לא גשום מבול, כי גשום מבול אי אפשר להסתובב ולצאת, אבל כאילו התחושה הזאת של עוד שנייה הולך לרדת גשם ואנחנו לא באמת יודעים אם הולך לרדת גשם ואנחנו צריכים לפחד סתם, אבל האווירה הזו שקר ואפור וחולה על זה. טוב, איפה זה? זה 19, זה 20, אוקיי, פה. קיצור, אני מתבאסת שלא הצלחתי להגיע להשקה הזו, כי רציתי מאוד ועשיתי את כל המאמצים והתעוררתי ממש ממש מוקדם בבוקר. קמתי ב-6 בבוקר בשביל להתאפר ולהתארגן לפני שהבנות יקומו, בשביל שאני לא אאחר, כי חשבתי שהמונית תבוא, ולא בא. אבל בסוף מה שקרה זה שאני הייתי צריכה בכלל להעיר את הבנות. טוב, אני מושיק, תראו זה מהמם, האמת שלא ראיתי אותך באינסטגרם הזה ולא חשבתי שאתה כזה יפה במציאות. כן, הוא עושה לך גבות ואת רק מופנטת מהעיניים שלו. אנחנו בדיוק באמצע כרגע. כן, באמצע, ואני קצת אדומה. אתה רוצה שאני אשב? כן. אז אני אשב, אנחנו באמצע. מושיק עושה אותי יפה. אתה משתמש בסוגי עובי כאילו שונים וכאלה? בטח, של חוטים, ברור, בטח. כי נגיד עכשיו אני מרגישה שזה יותר דק, נכון? נכון, זה קצת יותר דק מהקודם, כי זה חוט שממש משייף ומקרצף לנו כל שערה קטנה פלומתית. זה ממש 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 מנקה לנו, זה מעין פילינג כזה. לא, זה בלי שום קשר מאוד מאוד בריא לחידוש התאים. בגלל זה לא מומלץ לעשות את זה לפני אירוע, כי המייקאפ לא נתפס על האור. בדיוק, בדיוק. וואו, אתה מבין? בין שתינו כאן, אתה יודע כמה ידע יש? בין שתינו ביחד? וואו, מלא. אם אתם לא יודעות מי זה מושיק, אז כל שער בערך שאתם רואים במגזינים, תסתכלו בפנים, ותמיד כתוב מי עשה איפור שיער וזה, ובוא נגיד ש-99% מהזמן אם תראו עיצוב גבות, זה הבן אדם. תקשיבו, תחפשו באינסטגרם מושיק טאקו. אני ארשום לכם בכותבת המידע את האינסטגרם שלו, תחפשו. ואם באמת אתם מחפשות עיצוב גבות מדהים מדהים מדהים, הוא קם בתל אביב, באזור הגוש הגדול, צפון תל אביב. עכשיו, מעבר לזה שהוא עשה לי באמת את הגבות הכי היסטריות, נכון זה נראה כאילו אני איפרתי אותם? כאילו זה מדהים, אני בלי איפור בגבות, אני גם בלי איפור מסביב כי הוא הוריד את האיפור, אבל אני באמת כל כך מרוצה. הגעתי למושיק דרך האדם, אתם מכירים את האדם, חבר ממש טוב שלי שעובד במק, שתמיד כזה מופיע באינסטגרם ובסרטונים. הוא שידך בינינו ואני כל כך שמחה, כי מעבר לגבות, איך שהן נראות, הוא כזה בן אדם מתוק. וקיצור, יש לי תחושה שהוא הולך להיות גם חבר מעבר לזה.
אוקיי, אז אני עכשיו ממשיכה בדרכי הביתה. אני חייבת לערוך שני סרטונים היום. היום יום ראשון, אז גם סרטון צריך לעלות. אז יש לי שני סרטונים היסטריים שאני מעלה השבוע, שאני ממש ממש שמחה עליהם. שמחה עליהם? מה? מי אומר את זה? אני ממש גאה בהם, בוא נגיד ככה, גאה בהם. קווה שתאהבו אותם. אני כבר אגיד את זה, כי עד שזה יעלה, ההוא כבר עלה. נראה לי היום אני מעלה את הגרירה שלי מברלין, ואני ממש אשמח אם תגידו לי אם אהבתם כאילו את הדרך שבה עשיתי את הגרירה, כי עשיתי את זה קצת שונה מבדרך כלל, מפשוט לשבת ולהראות לכם, תראו, קניתי את זה, תראו, קניתי את זה, פשוט מדדתי את הכל, כי קניתי את הכל בגדים. אז אני מקווה שתאהבו את זה, השקעתי בסרטון, קח לי הרבה זמן לצלם, ולא מעט זמן לערוך את זה. טוב, הגעתי למינוש, יאללה, נכנס לאוטו, נלך הביתה לעבוד. אז אני הייתי בבית, צילמתי סרטון וערכתי עוד שני סרטונים כמו שרציתי, היה אספק טוב היום, ועכשיו אני באפליקציה שלי ואני מתכתבת פה עם כולם, וביקשתי שאנשים ישלחו לי כאילו תמונות שאני אראה איך הם נראים. יואו, נינת היסטרית, אני מתה עלייך על התמונה ששלחת. ואני מסתכלת על התמונות, אני מנסה לעמוד בקצב של כל התגובות. אני בדיוק סיפרתי כאן באפליקציה בצ'אט כמה חדשות, אז אתם הייתם הראשונות לדעת, הראשונים, כי יש פה גם בנים, אני צריכה להגיד ראשונים. שיטרית אופרית, שמיעה שלי, אני לא יכולה לכעוס על עידן בבלוג כשאת מראה את אריה כפיים, איזה מאמי. זה נכון, קשה לכעוס עליו. רגע, שלחו לי סרטון. פפה פיג! יא, עדן! זה פפה פיג! נכון? על הרגליים. נראה לי אני מזהה, נכון. ענק. ליה שלחה לי תמונה של הרואה פלשבק. איזה מהממת. איזה כיף זה לראות אתכם ככה באפליקציה. זה דרך ממש טובה. אני גאה בעצמי שחשבתי על זה, שזה לבקש מכם לשלוח לי תמונות, שאני אוכל לראות איך אתם נראות. יא, אמרת, את פגשת אותי בסקרה, איזה מהממת, מה זה היה ממש ממש מזמן, נראה לי זה היה באשדוד, נכון? מפגש בצפון, חיפה, קריות או טבעון או בקניונים של רמת ישי. אני חייבת להגיד לכם שאני ממש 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 ניסיתי לתאם משהו לחנוכה, לא רצו אותי. זה בלגן לעשות מפגשים בחנוכה בקניונים, כי הקניונים עמוסים. ניסיתי באקו, ניסיתי באפולה, ניסיתי בטבריה. לא הצלחתי, I'm sorry. אוקיי, המון יותר מאוחר עכשיו, המון יותר, כן, המון יותר מאוחר עכשיו. ואני באוטו עם הפמליה שלי, נתנאל ושרית. וזה מה זה כיף שיש לי פמליה. ככה אני לעולם לא ארגיש לבד. ומה שלא אמרתי, כי לא ידעתי אם מותר לי להגיד, ועכשיו קיבלתי את האוקיי, זה שהיום, נכון, היה כאילו גאפ מאוד גדול שלא צילמתי, אז זה בגלל שערוץ 2 מלווה אותי השבוע והם עושים כתבה ממש גדולה עליי. זה יהיה כזה באולפן שישי וזה, אבל אני לא יכולה להתחייב עדיין למתי. אני אעדכן אתכם כזה כמה שעות לפני. עכשיו הגענו ל... וואו, אני רק יוצאת מהאוטו. אני לא יודעת בדיוק. זה אירוע של פנאי פלוס. יותר מזה אני לא כל כך יודעת, אחר כך הולכים לראות מחזמר של, אני גם אגיד לך של מי, מאיה דגן ועמוס תמם, מצחיקונת, אוקיי, אז זה אני יודעת. ומה עוד אני יודעת על היום? אני יודעת ש... כי אני כאילו יותר מדי מידע השבוע, וחלק הייתי צריכה להוציא מהמוח וחלק הייתי חייבת להשאיר, אז את זה קצת הוצאתי מהמוח. אומייגאד, כן, לא ראיתי, איזה מהמם. ביקשתי שיש. יואו. זה יפה. מהמם, תודה, ממש יפה אתה. טבעוני וזה. האמת שהמון נשים כאילו אמרו לי שהם ראו את זה. כן? כן, הרבה. כאילו אנשים חשובים כאלה, שזה אנשי עסקים, זה, כן, זה היה בגלובס. אני צריכה לצאת ללירון. אוקיי, צריך לעשות טלפונים, אז זה הזמן שלי לכבות את המצלמה. מי זה? איזה נדיר, רואים את זה? את יכולה לראות את עצמך? נכון, זה המצלמה שלך. נדיר. מה חשבת שזו המצלמה שלך?
כן, את לא מבינה, המצלמה שלי היא לא מתהפכת ככה, היא עולה עד למעלה, אבל היא לא מתהפכת שאני אראה. מוזר, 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 מוזר. איזה מצלמה יש לך? אין אקס משהו. אה, 300? כן, לא טובה. הייתה לי אותה פעם. פעם הבאה שאת קונה מצלמה, דברי איתי, אני כבר עברתי הרבה גולמות לעלות מצלמה. אמא, אמא, כמה מצלמות הוא קלה לי רק בחודשיים האחרונים. זה כמו שזה... רגע, מה בודקים תיקים? תבי. איזה נורא, כן. אופ. אמא, אני לא עושה, נכון? נראה לי עצרתי את זה. לא. לא שאני מבינה. אוי. רגע, אני יש לי את הזה של אשלי וקסמן וקשי, אומי גאד, אני קול. את ראית את הפלוג? כן, רגע, איזה. יש מלא, את עושה כל יום. איזה פלוג איתה. אה, כן. ועכשיו אני עושה אל קיצ'ית, קיצ'ה קיצ'ה. אל קיצ'ית, קיצ'ה. אני לא מבינה, בלילה לא ראו כלום. מה זאת אומרת? שלחנו. נכון. על פי שרשים אותם לא ראו. נכון, לגמרי. והרגע פרוגי ראיינו אותי ושאלו אותי כל מיני סלבסים, אני חושבת שהם יפים או נכונים. ואני אגיד לכם את האמת, אני לא בדיוק מבינה מה זה אומר להיות נכון. אז כל מי שהם שאלו אותי פשוט אנשים נורא יפים, אז אני לא בדיוק הבנתי מה ההבדל. ואז שאלו אותי אם אני יפה או נכונה, ואז לא יודעת, נכון זה כאילו צודק? אני אומר לכם קצת מה קורה פה. תראו איזה חתיכים יפים, כולם יפים ונכונים. עדיין מנסה להבין מה זה אומר. הנה עדי, ממה נעלבת? מה נעלבתי? מה עשיתי? אמרת יחס משפיע. קודם כל, אני חייבת לדעת. קודם כל, אם כבר פותחים את זה, אז נשארתי לאשלי בשבוע או שבוע שעבר פעמיים. לא, זה לא נכון. למה יש לנו שבוע שעונה? זה לא נכון. אולי את שואלתי מספר קודם שלה? השתדלתי לא להירדם, לא כי זה לא טוב, פשוט אני ממש ממש עייפה. שנייה, שנייה, אנחנו בפוזה. הן כבר מתארגנות מאחוריי, כאילו. לא, לא מצלמת. מצאתי את עצמי בארוחת ערב לילית עם שני המאמנים. סליחה, אנחנו לא יכולים ככה. יותר מדי רעש. מאחורת קלעים שמאחורת קלעים. נכון. בקיצור, אני עכשיו גיליתי שללאון יש נאצוצים בשיער. נכון. ואני חייבת להגיד לך שאני ממש ממש מרוצה ממך. יואו, ביסטרי, תודה. וואו. יואו, אומי גאד, תראו את הלוגו שלו. זה מושלם לך. האמת, צודק, והאמת, הוולווט הזה זה כאילו החיים שלי עכשיו. לא, נראה לי תמיד עם גרביון שחור כזה, נעלי הכאב, זה היסטרי. ברור, זה מהמם, תודה. אנחנו נשים פעם במסעדה, אני כאילו עם ליאון ויואב, והם יצאו לעשן. אני מעשן היום, כבר לא באופנה, אבל לא משנה. וחן פה איתי, וחן בא ואומרת לי, עשי טובה קטנה, קטנה. שחת קוראים לה רוני ברנדה. נכון שהיא סבובה. היא מסבירה לי באיזה מברשות להשתמש, היא אמרה לי איפה לעשות הצללות. איזה מברשות עכשיו היא בת 10 אולי, והיא אמרה לי בדיוק איזה ליפסטיקים, איזה פריימרים, אני חושבת לא מכירה את השאלה. כל הכבוד לך רוני, תמשיכי ככה בקשית קטנה, את עושה עבודה נפלאה. גאים בך. סיימנו לאכול, אני עכשיו במונית בדרך הביתה, עידן התקשר אליי ושמעתי את ליה בוכה בהיסטריה
ברקע, רוצה את אימא. עליתי על מונית, אני תכף בבית. היה ערב מהמם. ומחר אני גם אביא אתכם איתי לצילומים. וזהו, אז אני אאחל לכם לילה טוב. אני לא בטוחה שאני אספיק עוד הלילה, כי כבר אחרי 12 ולי הברוכה וזה. אני לא יודעת אם אני אצליח לערוך את זה היום. מקסימום אני אערוך את זה מחר. ואולי יהיה קצת דיליי או שני ולוגים שיעלו באותו יום, נראה מה נעשה. שיהיה לכם ערב נהדר.